התקרחות פוגעת ברמות שונות ב-50% מהגברים לפני גיל 50. אם בעבר הפתרון היה פשוט לשים פאה על הראש, הרי שהיום קיימים בשוק אין ספור אמצעים שמסייעים להתגבר על התופעה. אחד מהם הוא טיפול בהדמיית שיער, אותו עוברים גברים ששואפים להיראות עם לוק של שיער קצר. התחלתי להקריח בגיל 28, ואז ניסיתי משחות, וניסיתי תכשירים, ואחרי זה ניסיתי כדורים, ועיסויים לראש, ועמידות ראש. שילמתי כבר מקדמה לעשות השתלת שיער. ואז ראיתי את כל העבודות שעשו על אחרים, החלטתי שאני לא עושה את זה. שאני חייב לחפש משהו שיראה יותר טוב. וגיליתי את השיטה הזאת, ואני מבסוט. אז איך בדיוק זה עובד? הצטרפנו לטיפול באחד המכונים באזור תל אביב, וקיבלנו הצצה מקרוב. בעצם לקחת את השיער שקיים, בתפזורת שהוא קיים בצדדים, ובעצם להעתיק את זה לאזורים הריקים. ואז להיכנס לאזורים שיש בהם שיער, וליצור בעצם הרי הומוגני של כל הקרקפת. בעצם המערכת לא פוצעת את האור. היא קולטת את הפיגמנט בתחת לאור, וכך בעצם אין התפזרות של צבע. התוצאה היא זקיקי שיער קטנטנים שמשתלבים בצורה הכי טבעית עם אור הקרקפת. זה מיועד לאנשים שעברו השתלת שיער, מיועד לאנשים עם שיער דליל, לאנשים קרחים לגמרי, וכל מי שרוצה בעצם מראה שיער מלא. לפני הטיפול הייתי מגלח את הראש באובססיביות כל יום. מה שזה עוזר גם, אני לא צריך בצורה אובססיבית. אני יכול לגלח את הראש, אני גם יכול בכלל ללא סכין. ברגע שיש התקרחות בסדר גודל הזה, החובה בעצם ללכת עם שיער קצוץ, כי אז הבדלי הגובה ניכרים לעין. אבל זה מראש, מי שנכנס לסיפור הזה חייב לקחת בחשבון. טווחי המחירים נעים בין 3,500 עד ל-8,500 שקלים. שהחל בתיקון צלקת, שזה מחיר הוא 3,500, עד לראש מלא, קרח, שזה בעצם 8,500 שקל. המחיר מכסה את כל הטיפולים. מספר טיפולים ממוצע נע בין 10 ל-12 טיפולים, במקרים של ראש קרח מלא, וזה נותן אחריות למשך שנה. לאחר מכן, פעם בשנה מומלץ להגיע לטיפול אחד של בעצם תחזוק ושימור הקיים. במידה ולא עושים את זה, זה אמור להחזיק מעמד בין 3 ל-4 שנים, עד שזה בעצם דוהה ונעלם וחוזר לקדמותו. כשאני מסתכל על עצמי לפני תחילת הטיפול, מלפני שנתיים, אני רואה את עצמי, אני בן 49 היום, אני נראה שם בין 54-5 לדעתי. וזה הפרש אדיר, זאת אומרת, אני לא מזהה את הבן אדם ממש. זאת אומרת, ההבדל הוא שהיום יש לי שיער. אז לא היה.